אוקיי, אוקיי, מתחילים. שלום, שלום. אוקיי, אוקיי, שלום לכולם, לכל הנמצאים. אני פה מרחוק, אני מחזק את כולכם במצב של ישראל. אני כרגע נמצא בהונגריה, רחוק מישראל, אבל בלב ובנפש ובמחשבות אני 24/7 איתכם, ואני בטוח שגם אתם. זה לא רק אני, זה גם כל הצוות שלנו שעובד, וגם כל החברים משווקים אחרים, וגם כל המנהלים מדוטרה. כולם חושבים על ישראל ותמיד באים ושואלים מה המצב, איך אתם, אז מבחינת מחשבה זה כולם עלינו. זה כולם מפוקסים בישראל, לכם אתם פחות מרגישים את זה, אז אני יכול לשתף אתכם מהצד שלי. יש גם הרבה הרבה תרומות של לידרים מאוד, אבל מאוד מאוד בכירים, של הפאונדרים הכי גדולים של דוטרה, שכבר תרמו הרבה שמנים ומוצרים וקנו לחיילים. לעזור להם ובאמת להשתמש ולסייע ולהקל עד כמה שהם יכולים מרחוק. לא רק במילים, גם במעשים. אז לפני שנתחיל, אני אשמח, אנחנו לא כל כך הרבה אנשים, רק כל אחד יעבור ויגיד לי מי הוא, מה הוא שם, וכחלקכם אני מכיר גם בפנים, אבל את חלקכם אני מכיר בעיקר רק בשמות, ואולי גם יצא לנו לדבר. אז כל אחד רק שיעבור זריז, יגיד מי הוא, ואז нока להתחיל. Окей. Ран просит нас каждому сказать имя и откуда он, потому что Ран, ну, он знает нас всех, по идее. Ну, давайте, они Ирена Гоголев Виарц. Окей. Скажите, девчонки. רן, גם אנחנו מכירים בקונבנציה בירושלים, שמי לודמילה, אם אתה שכחת, לודמילה סלביוב. אני זוכר, גם תודה על דיברנו העזרה בווידאו. שלך. שלום רן, אני אנה קורובקה מבת ים. Анна Коробка גם נעים הייתה מאוד. בקונבנציה. שלום, אני מרינה בראשון. היי. מרינה וולר עם ראשון. וולר בראשון, כן. נעים מאוד. נעים מאוד. אני אללה דוברר מנתניה. הלאה, אני מכיר רק בטלפון, דיברנו כמה פעמים. כן. נעים, נכון, עכשיו נכון. הבנתי, רן, כן. נכון. אתה יושב בודפסט. בבודפסט. נכון. אולי ראינו אחד לשני, אני הייתי בבודפסט בקונבנציה. בקונבנשן האחרון בבודפסט לא הייתי, אבל הייתי באחרון בירושלים. כן. Давайте следующие, девочки. היי, שלום רן, אני אנה מבת ים, נעים מאוד. נעים מאוד, אנה. Анна Клочко, да? Аня, ты была, да? Давайте, девчонки, кто еще? לנה מאריאל. Лена Наравлянский. נרבלנסקי, כן. אני נעים מאוד. מאריאל. נעים מאוד גם לי. Наташа Хадар, познакомься тоже. גלינה שכטר מאריאל. אני רואה שיש לנו הרבה נציגים מאריאל ובת ים. יש, כן. נציגות, סליחה. Ну, кто еще, девчонки? Ольга, давайте, знакомьтесь. Наталья, говорите. Хотите, нет? Может, кто-то не может на иврите сказать, Ир? אם הם לא רוצים זה בסדר, אנחנו יכולים... זה בסדר גמור. לא, לא חובה. לא, כולם מדברים בעברית, ברמה כזאת בטח כולם מדברים. ואם לא, אז תעצרו אותי, ומישהי מכם תעזור לי עם התרגום, אני אשמח. אוקיי. אוקיי. רק שנייה, אם יהיה אזעקה, אנחנו, בשקט, הולכים. אני מחזיק אצבעות שלא יהיה. אוקיי, ואחרי חוזרים, כן. בדיוק. אז קודם כל אנחנו נעשה את המפגש היום בעיקר לגבי האתר האישי שלכם, איך לתפעל עם תקלות, בעיות או כל שאלות שיש לכם. אני אעשה ממש בקצרה, זה לא כזה יותר מסובך, אני מאמין שרובכם כן יודעות איך לתפעל, אבל תמיד יש שאלות כאלה ואחרות. אני לא אוכל לבצע הזמנה עד באמת הפועל, כי אין לי כרטיס אשראי שאני אוכל להשתמש בו ולהוציא הזמנה, אני בחשבון שהוא טסט אקאונט. אוקיי? וכמובן לאחר מכן, אם יש לכם שאלות, אני אשמח לענות על הכל ולחזור על הדברים ולהעביר כל מה שצריך. ואם כמובן יש לכם שאלות בנושאים אחרים,
אז תנצלו את ההזדמנות, אני גם פה. רק אירנה, אני צריך את האופציה לשתף את המסך? כן, סליחה, שכחתי, סליחה. אוקיי, נתתי. מעולה. אז רגע, בואו נפתח אצלי, קודם כל. זום. לשתף. אוקיי, טוב. דבר ראשון, אני מתחיל מהעמוד הבית שלנו של ישראל. אוקיי? זה עמוד שהוא פתוח לכולם. doTERRA.com/il, היברו, מקף תחתון IL. אפשר כמובן שהאתר יהיה לא רק בעברית, גם ברוסית וגם באנגלית. כל אחד משהו טוב לו. רן, אנחנו משתמשים בדרך כלל בטא משהו כזה. כן, אני יודע, אני מעדיף להתחיל מפה ואני אסביר גם למה. אוקיי. זה האתר שלכם, זה הבסיס שלכם. אם אתם לא שומרים את האתר של בטא דוטרה ממנו שאתם מתחברות באופן קבוע, תמיד אפשר להגיע לפה. הולכים לחשבון והתחברות. ואז כמובן לתת את הסיסמה ואת כל הפרטים שלכם. בגלל שאני מתחבר להרבה חשבונות במהלך כל היום, אז כרגע זה יתחבר לי לחשבון, או שהוא כרגע לא ייתן לחשבונות שאני בדרך כלל נכנס ועושה איתם בדיקות. אבל האופציה להתחבר לחשבון היא כרגע היא מפה. במידה ואף אחד לא שמר את הלינק של בטא דוטרה. אוקיי? התחברות. סטופ, ובואו נחזור לשאר. נתחבר פשוט לעמוד של דוטרה, של חשבון של טסט, ומשם נוכל להמשיך. אוקיי. בואו נראה, נפתח, מצוין. וזום. אוקיי, זה העמוד שלנו. אוקיי? יש כאלה שמעדיפים שהעמוד יהיה בעברית, יש כאלה באנגלית, יש כאלה ברוסית, או בכל שפה אחרת. חלק מכם זה נפתח, לדוגמה, בשפה העברית, והם יודעים שאפשר להפוך לאקאונט ולשנות את השפה. כרגע אני אשנה לאנגלית, כי רוסית אני לא מבין, יהיה לי יותר קל לתפקד עם אנגלית. ואפשר להמשיך מפה. הבעיה שזה לפעמים מעצבן, וכל פעם צריך להיכנס מחדש ולשנות לשפה הרצויה. במידה אם זה באנגלית או בעברית ואתם רוצות רוסית, אז כל פעם אקאונט וכל פעם לשנות מחדש. יש אופציה לעדכן את זה באופן קבוע. במקום דרך האקאונט, נכנסים לפה, לפרפרנס, להעדפות, דרך My Office Setting, ובוחרים את השפה הרצויה. אני רוצה שעברית תהיה לי קבוע, Save Changes, ומעתה והלאה כל פעם שאני אכנס לאתר, הוא יהיה לי באנגלית, או בכל שפה שאתם תבחרו. זה דבר ראשון. זה הנוחות שלכם, ואתם תבחרו על איזה שפה ללכת. אוקיי, האתר שלנו מתחלק לכמה וכמה נושאים וכמה תתי נושאים. אתר של הדשבורד, שאנחנו יכולים לראות פה כל האינפורמציה, במידה ואתם לידרים ואתם רוצים לדעת כמה כסף, כמה נקודות, כמה אחוזים, מה הווליום שלכם, מה המצב של הצוות, של כוח 3, של התקדמות חודשית, כל זה אתם יכולים לראות פה. אוקיי? אנחנו כרגע נתמקד בקנייה, בשופ, או בחנות. יפה. עכשיו, אני מאמין שכמעט לכולכם יש את התבנית של ה-LRP. כן. התבנית של ה-LRP תופיע לנו פה בצד ימין, עם התאריך המיועד של ההזמנה, משהו הדדליין, היום האחרון לביצוע ההזמנה, שעד התאריך הזה כמובן שאתם יכולות לערוך ולשנות ולהחליף מוצרים, מה שתרצו. ברגע שאם תבצעי לדוגמה הזמנה היום, זה יקפוץ ל-16 לנובמבר, לחודש הבא. מתי אפשר לעשות את ההזמנה? זה יקפיץ, זה לא משנה מתי אתם עושים, הדדליין יקפוץ בדיוק לאותו תאריך קדימה. יוצאים לפעמים מצבים שאתם קבעתם את ה-28, והוא לא נותן לכם חודש לאחר מכן לעשות את ה-28. מצבים כאלה יכולים לקרות במידה והמחסן כבר עומס, והוא לא יכול למלא את החלל של כל האנשים יזמינו ב-28. יכול להיות שאנשים אומרים, תיאורטית אני יכול להזמין ב-28, אבל בפועל הם עושים לפני. המחסן לא יודע את זה, ויש לו לימיט של כמה הזמנות שהוא יכול להוציא ביום. במידה ויש לכם באמת צורך ספציפי שהתאריך יהיה 27, 28, אפשר עם שירות לקוחות
ובכוח הם יוכלו לעדכן את המערכת לתאריך הרצוי, כמובן שזה עד ל-28. זה הדבר הכי בסיסי מעבר להתחיל לעשות את ההזמנות. בחלק הזה, כמו שאתם רואים, יש לנו שתי אופציות, ישראל OTG ו-NFR. OTG זה on the ground, זה המחסן שלנו בישראל, ו-NFR זה המשלוחים מאירופה. ברגע שהלשונית מסומנת בישראל, המצגת של המוצרים שיקפצו פה, 1, Product of the Month, 10% ומבצעים כאלה ואחרים שקיימים, זה מבצעים של OTG, של ישראל. ברגע שאני אשנה ל-NFR, לוקח כמה שניות, או יותר מכמה שניות, המצגת שתהיה פה, זה של המבצעים של אירופה. מעולה. עכשיו, נחזור למצב הבסיסי. ברגע תמיד שאתם פותחות את השופ, זה תמיד יופיע ישראל. גם אם תרצו לעשות, לדוגמה, אם זה מסומן ישראל, ואתם תרצו לעשות הזמנה מהתבנית שלכם באירופה, מה שקובע זה מה שבתבנית, לא מה שמסומן פה. כלומר, אם התבנית שלכם תופיע ביורו, מן הסתם ההזמנה יוצאת באירופה. כניסה ל-Edit Order, ואנחנו בתוך התבנית. כמו שאתם רואים, בגלל שזה חשבון של טסט, אז הרבה מהפרטים פה של האימייל ושל הכרטיס אשראי הם לא מעודכנים כרגע. המספר שיופיע לנו פה, זה המספר של התוכנית של התבנית שלכם. זה לא המספר של ההזמנה. אוקיי? במידה ואתם מעוניינות להוסיף מוצרים, יש כמה אופציות. או Quick Add to Chart, אם אני רושם ליים, ברווח, אז כמה שניות, וזה יפתח לכם להוסיף את המוצר. במידה ואתם רוצות לחפש לפי קטגוריה, אפשר ללכת לשופ, ולחפש. בואו נגיד, מטה פאוור. ואנחנו רוצים להוסיף, בוחרים ל-Add, חוזרים ל-Review Cart, ואנחנו יכולים לראות שזה כבר הוסיף לנו לפה לתבנית. אוקיי? אז זה אופציה כזאת. אני יכול או מפה, או דרך שופ, או למעשה גם כאן, מצד ימין למעלה. אחת משלושת האופציות. או בחיפוש שמי, או בחיפוש לפי תתי קטגוריה. יש שאלות עד פה? אין, כן? בנות? אין. אין? אוקיי. שאלה שלי, האם כן. כדאי לכתוב, אנחנו חייבים לכתוב מילה ליין לפני ש... לא, אם את רוצה, להם רשמת בתור דוגמה. אם את רוצה לבנדר או הבנתי, תפוז, או סליחה, הבנתי. סתם דוגמה של חיפוש של מוצר שרשמתי. חשבתי שזה ליין, לא לא, ליין. לא, ליים, סליחה, שמן ליים. סליחה, לא, כן. הכל בסדר. כן. במידה ואתם רוצות כמובן להשתמש בנקודות, אז יש לכם את האופציה פה. במידה ואתם רוצות לשמור את השינויים, זה נשמר כאן. יש הרבה שאני יודע שרוצים להכין את ההזמנה, ולראות כמה כסף זה יוצא, וכמה PV זה יוצא. למה? כדי לדעת איפה יותר משתלם, אם כדאי לי לעשות את ההזמנה בישראל, או לעשות אותה באירופה. אתם כמובן יכולות לעשות את זה כאן, להכניס את כל הנתונים, לראות כמה יצא, ובמידה ואתם רוצים לבטל, clear change, yes, discard, סליחה, וזה חוזר לנו לעמוד המרכזי הראשי. אני יכול לבחור עכשיו ישראל, ולעשות הזמנה לדוגמה. למה אני אומר לדוגמה? כי התבנית שלנו כרגע יושבת על אירופה. כן, זה הכי חשוב, כן. בדיוק. אוקיי. במידה ואני רוצה רק לבדוק, אז אין שום בעיה. אנחנו יכולים להיכנס בואו נגיד עוד פעם, סינגל אויל, כי אין לנו מטה פאוור פה להשוות, ונבחר בזיליקום, ונבחר קסיה, אוקיי? והולכים ל-review card, ואני רואה, אוקיי, זה יעלה לי סך הכל 179 שקלים,
עם 47.5 PV, לעומת X כמה שהיה יוצא לי את אותה הזמנה באירופה. מה שחשוב לשים לב, פה ממש מעודכן לכם, one time. זאת אומרת, ההזמנה הזאת היא חד פעמית, זאת לא הזמנת LRP. סטנדרטי, הזמנה סטנדרטית. בדיוק. במצב הזה הזמנה סטנדרטית, היא לא תצא מהשבלונה. מצב כזה, אם אתם עושים את ההזמנה לפני ה-15 לחודש, יכול לקרות כמה דברים. במידה וההזמנה היא, בואו נכפיל כרגע כמות, שנעבור את הסכום, הגענו כמעט ל-200 PV. במצב כזה, אם היינו לפני 15 לחודש, היה מגיע לכם גם את מוצר החודש, הוא לא היה מופיע לכם פה. לפעמים לא שמים לב וממשיכים, וזה נכנס אחר כך, זה מתווסף, אני אראה את זה בחשבונית. מצב כזה יגרום כמה דברים. קודם כל, ההזמנה לא תיחשב לכם הזמנת LRP. זאת אומרת, לא תקבלי את הניקוד עליה. לא בשביל כוח 3, לא בשביל הדרגה, לא בשביל כלום. זו הזמנה סטנדרטית. דבר שני, המוצרים של ה-LRP לא יתקבלו מתנה. כמובן שבשירות לקוחות יכולים לפתור, אם לשלוח לכם את זה בהזמנה חלופית, לשלוח לכם את המתנות, או לפצות אתכם בנקודות, מה שתבחרו. הדבר היותר בעייתי שיכול לקרות, במידה ולא שמתם לב לזה, שבתאריך ה-26 לחודש, תצא לכם עוד הזמנה מאירופה. למה? כי זאת לא הזמנת LRP. זה דברים שחשוב מאוד מאוד לשים לב אליהם. תמיד יש לכם אופציה לבחור בין הזמנה סטנדרטית, סטנדרט בשיפינג, זאת אומרת עם משלוח, או פרודקט סנטר שזה איסוף עצמי. יש שאלה? Девочки, есть вопросы или у кого-то микрофон просто не выключен? אוקיי, רן. לא, אני אמשיך. אז זה בשבילנו כמה דברים. קודם כל, לבדוק איפה יותר משתלם לנו. בדקתם וראיתם שבישראל יותר משתלם. אוקיי? בואו נבטל. continue. ואז נותן לכם אם אתם רוצים ליצור תבנית LRP. אוקיי? במידה ואתם רוצים. רן, יש לי שאלה בהתחלה. למשל, יש לנו, לרוב האנשים, יש לנו שבלונה ל-NFR, אוקיי? לאירופה. אנחנו רוצים לעשות עכשיו, למשל, הזמנה ל-OTG. בדיוק, זה בדיוק מה שאני עכשיו מתעסק. זה דבר הזה, אוקיי. אוקיי, אז אני אומר, יש לנו כמה דברים. במידה והחלטתם שאתם כן רוצים שההזמנה תהיה LRP. אוקיי. כדי שההזמנה תהיה LRP, צריך להיות שבלונה בישראל גם. זאת אומרת, יהיו לכם שתי שבלונות. אוקיי? השבלונות האלה לא מדברות אחת עם השנייה. זאת אומרת, עשיתם הזמנה בישראל, עדיין התבנית באירופה תישאר כאילו לא עשיתם הזמנה באירופה. אין תקשורת. צריך איכשהו לעדכן את זה. יש כמה אופציות. אוקיי? אופציה ראשונה, אתם יכולים ליצור תבנית LRP. אז אני עושה create LRP. ברגיל בוחרים איזה תאריך, בואו נעשה ל-24 כרגע. אוקיי? אז כמו שאתם רואים, ההזמנה הופכת להיות LRP וגם כל המתנות. יש פה renew. אז זה פחות מעניין, זה החידוש במנוי. אבל כן, ההזמנה תיחשב כ-LRP. אוקיי? ו-Save Changes, ואני צריך להכניס פה את הכרטיס אשראי. כרגע אני אבטל כי זה לא ייתן לי להמשיך, כי אין לי פה כרטיס, להוסיף. במצב הזה, מה שיקרה, יהיה לנו פה עוד שורה של עוד תבנית. אותו דבר בכפול, זה רק יופיע לנו פה בשקלים. אוקיי, זאת אומרת שני שבלונים. שתי שבלונות בדיוק. שבלונות. שזה אפשר להתעסק איתם ואפשר לעבוד. ברגע שיש לכם שתי שבלונות, אפשר להיכנס לשבלונות אחת מהם שאתם לא מעוניינים בה, ו-cancel this LRP order. ברגע שעכשיו אני אלחץ, yes, delete the order, לא יקרה כלום. If you would like to cancel, please contact the member service. אם אתם רוצים לבטל, צריך ליצור עם שירות לקוחות. אי אפשר למחוק את התבנית. אבל, במידה וקיימות לכם שתי תבניות, שתי שבלונות, אחת מהם, הוא ייתן לכם למחוק. זאת אומרת שאם יצרתם תבנית עכשיו בישראל, אתם יכולים להיכנס לתבנית של אירופה ולמחוק אותה.
זאת אופציה אחת. היא לא כזאת נוחה, אני מסכים איתכם, זה לא הכי אופטימלי, נכון? אבל זאת אופציה, מבלי להתקשר לשירות לקוחות. אופציה נוספת, במידה ואתם רוצים, כן שההזמנה תהיה LRP ופחות כאבי ראש, אז כן, אין ברירה, צריך להתקשר לשירות לקוחות, והם יעשו לכם את ההזמנה, ויעדכנו את התבנית. אופציה נוספת, כדי לא ליצור עוד תבנית, במידה ועברנו את ה-15 לחודש, ואין עוד מבצעים של LRP, זאת אומרת, זו ההזמנה החודשית שלכם, ואין מתנות של LRP. אפשר להוציא הזמנה, ולבקש שההזמנה תהיה הזמנה סטנדרטית. לאחר מכן, כן, אפשר או בהודעת וואטסאפ לשירות לקוחות בארץ, או באימייל או בטלפון לשירות לקוחות, שלום, בבקשה תעדכנו לי את ההזמנה שתהיה LRP, ותעדכנו לי את התבנית. שירות לקוחות יעדכן את ההזמנה ידנית שתיחשב כהזמנת LRP, שזה יהיה סוג של במרכאות הזמנת LRP חד פעמית, שלא ליצור עוד תבנית. עד סוף החודש אפשר לעשות את זה? עד איזה תאריך אפשר לעשות? שאלה טובה, אני אסיים. או עם שירות הלקוחות. התזמון מתי לעשות את זה הוא די קריטי, ואני אסביר. במידה ויש לכם שבלונה שצריכה לצאת ב-28 לחודש, אי אפשר ב-27 לעשות הזמנה חד פעמית ולשלוח אימייל או זה, ולא תמיד יספיקו לקרוא את האימייל בזמן. זאת אומרת, התזמון מתי אתם עושים את ההזמנה חד פעמית ושיעדכנו לכם, הוא די קריטי. אם זה סוף שבוע, אף אחד לא יענה. אין אף אחד שיעדכן, אז לשים לב, אם לדוגמה התבנית היא ב-28 לחודש, ואתם עושים את ההזמנה ב-16, ב-17, ב-18, זה בסדר, יש לנו טווח זמן של שבוע. מישהו יגיע לאימייל הזה. במידה ואתם לא כל כך בטוחות שענו לכם, תמיד אפשר להתקשר, והם יסדרו את זה. כמו שאתם יודעות, יש ימים יותר לחוצים, כמו שב-15 לחודש, ב-28 לחודש, בימי שני, במבצעים של בוגו ומבצעים כאלה ואחרים, אז שירות הלקוחות, הזמן מענה שלו הוא לא כזה מהיר, כי יותר ויותר אנשים מתקשרים. אז צריך לקחת ולשים לב בדיוק מתי אתם עושות את זה, ולקחת בחשבון מתי שירות הלקוחות יכול לתת לכם את המענה, אם זה באימייל או אם זה בטלפון. אוקיי? אז פה אנחנו יכולים לחזור. עוד משהו שאמרתי שאני רוצה להראות לכם, עוד משהו רגע, אירינה, אם אני שכחתי פה לגבי התבנית? אני חושבת, הכל אתה אמרת, לדמילה, כן? או יש שאלות? לא יודע. המיקרופון התפוצ'י. הכל בסדר, רן. מעולה. אחרי אז כן, אני אעשה רגע סטופ שרים, כדי שאני אוכל לעבור בחזרה לעמוד. אז זה. שנייה. שר. אני שוב חוזר לעמוד הזה של דוטרה, ולא סתם אני חוזר. יש בעמוד הזה המון אינפורמציה, וזה עמוד שאנחנו כל פעם רוצים לעדכן עוד ועוד. הדבר הבסיסי והכי חשוב, לראות את המחירים, איפה יותר כדאי להזמין. לדוגמה, אם אני הולך לשמנים יחידים, במוצרים כמובן אני משווה לעומת מוצרים הקיימים. בואו נלך לאורגנו. הוא ייתן לכם השוואה אחד מול אחד. זאת אומרת, אתם לא צריכות לעשות שתי הזמנות כדי להבין איפה יותר משתלם לי. רשום לך, מחיר מפיץ, 114 שקלים. מחיר מפיץ באירופה, 31.25. כמובן שהשער של היורו משתנה, בואו נראה סתם לדוגמה היום, זה 31.25 כפול בערך 4.2, זה 131. זאת אומרת בערך 15 שקל יותר מאשר בישראל. מן הסתם יותר שווה לקנות את המוצר בישראל. הרבה שאלו אותי והרבה שואלים, רגע, ה-PV בישראל 31.5, לעומת ה-PV של אירופה, הוא יותר גבוה. למה? זה אותו מוצר. אז יש גם תשובה גם לזה. המחירים, כמו שאתם יודעים באירופה, אתם קונים אותם בלי מע"מ. ישראלים לא משלמים מע"מ. אני יכול לתת לכם דוגמה אישית, אני גר בהונגריה, המע"מ המקומי הוא 27%.
27%, כמעט 30%. בישראל זה 17, ובוא נגיד חצי מזה. אז המחיר פה הוא קופץ הרבה יותר מעבר למחיר של 31. לעומת זאת בישראל, המחיר של 114 הוא כבר כולל את המע"מ המקומי. זאת אומרת, אנחנו צריכים להוריד בשביל לראות את המחיר, להשוות את המחירים בבסיס, פה אני צריך להוריד 17% מע"מ. חלק מכם, אני לא יודע אם מישהו יש לו עסק או שאין לו עסק והוא יכול להוציא חשבוניות כדי לקבל את המע"מ בחזרה, אז המחיר הרבה יותר, עוד יותר ישתלם לו. אז המחיר הבסיסי הוא מן הסתם הוא יותר זול מ-114. גם במחיר הנוכחי, אנחנו מסתכלים לעומת כמה שילמנו ביחס ל-PV. אז היחס ל-PV הוא לרוב הוא די מקביל בין כמה ששילמתם לעומת ה-PV. בעיקר עכשיו בתקופה שהיורו מאוד מאוד גבוה. לכן היחס הוא, אני חושב שהוא שווה ערך. ולראות, יש כדי יגידו, מה אני צריך לקנות יותר מוצרים? כן, אבל כספית, אתם תשלמו פחות כדי להגיע לאותו PV. אז זו ההשוואה שאני עושה בשביל אם אני הייתי לקוח, וזה אני חושב שגם אתם צריכים לעשות. באמת לראות, זה עולה לי ככה וזה עולה לי ככה. להיכנס אחד אחד ולעשות חיפוש שמי או חיפוש ידני. אופציה נוספת, אם אתם הולכים לגלו עוד, מתחת לאופציה של כלים, יש פה תפסים. יש לנו פה 6 מחירונים. למה 6? אני אסביר. יש לנו של ה-OTG, שזה 1, 2, 3, ועוד 3 מקבילים של ה-NFR. המחירון של ה-OTG זה מחירים של ריטל ומחירים של לקוח סיטונאי, זאת אומרת עם ההבדל של 25% הנחה. אתם, אף אחד מפה לא ריטל, ואתם משלמים כולכם את ההנחות, אז אני חושב שהמחירון הזה פחות רלוונטי. אתם צריכים להיכנס למחירון הזה, עמלות עבור מפיצים. אני רק אעשה זום. המחירון הזה הוא מתעדכן על בסיס כמעט יומיומי או לפחות שבועי. אני אסביר גם למה. חלק מהקודים של המוצרים, אנחנו מקבלים עכשיו עם קודים שמותאמים ספציפית לישראל. ברגע שזה קורה, דוטרה ישראל מקבלת גם מחיר יותר זול. ובשבועות האחרונים, הרבה שמנים, אני לא יודע אם שמתם לב או שלא, המחיר קנייה שלהם ירד, וה-PV שלהם עלה. אני יכול לציין על ערכת הרגשות, שהייתה עולה בסביבות 700 ומשהו שקלים, וירדה ל-600 ומשהו, וה-PV מ-120 עלה ל-150. אז יש שינויים שאנחנו לא מעדכנים עד שבאמת כל המחירון יסתדר פיקס. זו לא עלייה מחירים, המחירים למעשה יורדים, וה-PV עולה. המחירון הזה הוא מתעדכן בהתאם לצורך. זאת אומרת, אם הורדתם והדפסתם ושמרתם את המחירון, שווה להיכנס ולבדוק עוד שבוע, עוד שבועיים, עוד 3, יכול להיות שמוצר XYZ ישתנה והמחיר שלו ירד. אוקיי? ירד, לא עלה. אנחנו יודעים שאמרו המחירים בישראל מאוד גבוהים. אנחנו כן פועלים ומתאימים את עצמנו לצורך להקטין כמה שיותר את העלות ולהגדיל כמה שיותר את התועלת בשבילכם שזה ה-PV, כמו ה-CV כמובן. ה-CV בישראל, אם אתם תשוו אחד לאחד, הוא הרבה יותר גבוה מאירופה. אבל צריך לשים לב שזה CV שהוא בשקלים. לעומת ה-CV של אירופה שהוא ביורו. אז זה יחס של 4.2, או לחלק מישראל לעומת אירופה, או להכפיל מאירופה לישראל. אז האינפורמטיביות הזה, תמיד היא תמצא לכם פה מחירון עמלות. אפשר להוריד ולהדפיס את המחירון הזה, ואת המקביל שלו באירופה, ולשים אחד ליד השני ולראות, אוקיי, אני רוצה את זה XYZ, לעומת זה כמה שיעלה לי בישראל, ולראות אחד ליד השני איפה בדיוק יותר משתלם לי. אפשר דרך האתר, אפשר דרך לבדוק מוצר, ואפשר גם פה עוד להשוות 2 מחירונים. כנ"ל יש גם מחירון שימוש בנקודות, גם של ה-NFR וגם של ה-OTG. אוקיי? אז תמיד אפשר להשוות ולראות איפה יותר משתלם. אני יכול להגיד לכם עצה, לפי מה שראיתי,
שימוש בנקודות, לרוב, הוא הרבה יותר זול מאשר באירופה. לרוב. אז אם אתם רוצים לקנות מוצרים בנקודות, אז אולי כן כדאי יותר, נכון לכרגע, יותר בישראל מאשר באירופה, אבל את השיקולים אני משאיר לכם ואת ההחלטה אני משאיר לכם. בנוסף, יש פה אישורי כשרויות, בקשה לעמלות. אני יודע שעכשיו ה-AR נעול ואי אפשר להשתמש בו, והרבה מכם חשבו, אוקיי, זה לא טוב וזה מצב רע. מישהו שהיה מוגדר כעסק, או מוגדר כעסקי, לא היה משלם את המע"מ. ומה שהוא הרוויח, 100% זה מה שהוא קיבל. לעומת זאת, מישהו שהוא לא הצהיר שהוא עסקי, היה יורד לו אוטומטי מדוטרה 30%. המצב הנוכחי הוא כרגע שכולם מקבלים את ה-100% אליהם לחשבון, וניתן למשוך ולהפקיד את הכסף על בסיס שבועי, כל פעם ביום שני, לחשבון הבנק הישראלי שלכם, בשקלים כמובן. מישהו שהוא מוגדר כעסקי, מן הסתם יקבל את אותו סכום, הוא יקבל את זה 100% מהסכום שהוא יתקבל. לקוח פרטי, או שכיר, או פנסיונר, או כל דבר אחר, יכול לעשות באינטרנט תיאום מס. אני לא יודע לעשות את זה, אבל אנשים שיותר נכנסו ובדקו ומכירים את זה יותר ממני, אמרו לי זה בדיוק 5 דקות לעשות את זה. לרוב זה יהיה פחות מ-30% לשלם את המס. כלומר, בשורה התחתונה, מי ששילם עד עכשיו 30, הוא יקבל יותר מזה. הנטו שייכנס לו לחשבון בנק הוא הרבה יותר גבוה. תלוי בכמה כסף אנחנו מדברים כמובן. במידה ואתם לא רוצים להתעסק עם מס הכנסה ולא מעניין אתכם, אפשר לבקש שדוטרה ינקו לכם את ה-30%, בלי לדווח, בלי כלום, ותקבלו את אותו סכום שקיבלתם עד עכשיו. אוקיי? הבקשה לקבלת עמלות נמצאת כאן. יש פה טופס, ויש פה בדיוק את הכתובת אימייל של IL Commission, שזה עמלות, זה מגיע לעדינה. את השם, את המספר לקוח, את האימייל, כמה כסף אתם רוצים שהיא תפקיד, תעודת הזהות שלכם, ואם אתם בן אדם פרטי, או פטור, או חברה, לתת את כל הפרטים, וכמובן את פרטי הבנק. במידה ויש לכם שאלות, אפשר או באימייל, או לפנות בוואטסאפ לעדינה. אני בטוח שיש לכם כבר לכולכם את הטלפון, אם לא, אני אשמח לשתף איתכם. את ההפקדות אפשר לעשות, היא עושה פעם בשבוע ביום שני, יש פה את הנוהל, שהוא מסביר בדיוק. טופס בקשה למשיכה, מתי לשלוח, טופס תקין שהתקבל עד יום ראשון באותו שבוע, העמלות ששולמו ביום שני. זאת אומרת, אם היום אתם שולחים את הטופס הפקדה, ביום שני הבא, הקרוב, עדינה תפקיד לכם. אם הייתם שולחים ביום ראשון בערב, זה כבר יום למחרת היא הייתה שולחת את הכסף. בסדר? אז פה יש לכם את כל ההדרכות, ואת הטלפון כמובן. בואו נחזור, נראה עוד מה יש לנו. תוכנית נאמנות. הסבר על ה-LRP. גם אם לכם לרענן את הזיכרון, או לקוחות חדשים שאתם רוצים לצרף, יש לכם פה את הטופס בעברית. במידה ותשנו את השפה פה למטה, לרוסית או אנגלית, אז גם הטופס, ההסברים, יהיה בשפה המתאימה. זאת אומרת, שיניתם לרוסית, אז ההסבר על LRP יהיה בין הסתם ברוסית. אוקיי? אותו דבר לגבי העמלות. מה זה Fast Start, מה זה כוח 3, איך מקבלים, מה זה Unilevel, כל ההסבר רשום לכם פה. שוב, בכל שפה שתבחרו, זה יתעדכן בהתאם לצורך. שאלות עד כאן? אין שאלות? אוקיי, רן. מעולה. עכשיו, אני שוב חוזר לגלו עוד. אם אנחנו הולכים לחוברות, יש פה לחיות, לשתף, ליצור, פתרונות מהטבע, חוברת המוצרים בעברית, מי שרוצה דיגיטלי, שיהיה לו את זה. זה כבר פה, זה פה וזה בשבילכם וזה בחינם וזה לא עולה כסף. ליבינג,
הטוב שבכם, שימוש בשמנים, לנקות, הכל פה פתוח בשבילכם וזה בחינם. אופציה נוספת יש לכם פה של מצגות. לי כרגע, בגלל שאני מחשב של העבודה עם ה-VPN, אז הוא קצת חסום לי, אבל אתם תוכלו פה להיכנס ולראות את זה במצגת אצלכם. סרטוני הדרכה. יש פה כרגע 2 סרטונים, ואנחנו עובדים על עוד אחד קצת יותר מפורט. כיצד נרשמים לדוטרה? ממש, מאפס, איך לרשום לקוח חדש במערכת, איך נכניסים את השמות, איפה מכניסים את הפרטים, הכל פה, יש לכם את כל המידע הזה. תמיד כאן שמור. בנוסף, יש לכם איך עושים הזמנת LRP, פחות או יותר מה שעברנו עכשיו, אבל יש לכם את זה פה מוקלט בווידאו. אוקיי? זה מ-OTG, NFR, אותו דבר, כן? זה על ה-OTG. יותר ההתמקדות פה היא על ה-OTG, אבל זה פשוט בחירה של סעיף, ולמעשה זה די דומה. אוקיי. אין כל כך הרבה הבדלים. זמינות מוצרים. אני יודע שהרבה שואלים, רגע, זה יש במלאי, מתי זה יחזור, איפה זה יחזור? העמוד הזה, הוא מתעדכן על בסיס שבועי, יומי, בהתאם לצורך, בהתאם למידע שאנחנו מקבלים, וכמו שאתם רואים, זה פה ה-OTG, זאת אומרת, זה של ישראל. דייג'סט זן, ב-18 לתשיעי הוא חזר למלאי, ועוד מוצרים, discontinue, זאת אומרת, הוא לא יהיה יותר, מפסיק לשיווק. אז יש לכם פה הרבה מידע על מוצרים שחוזרים או לא חוזרים, ואם כן, מתי הם צריכים לחזור. במידה ואתם רואים פה משהו שלא מעודכן, תמיד אפשר לפנות לשירות לקוחות, המוצר הזה רשום שהוא לא במלאי, או שהוא כן רשום, מתי הוא יחזור. אז תמיד אפשר לבדוק. באותו עמוד שאנחנו נמצאים, אם אני לוחץ על ה-Europe Warehouse, זאת אומרת לעבור על המחסן האירופאי. הוא קצת יותר מעודכן, יותר לעומק וקצת יותר מדויק, כי זה מאגרים יותר גדולים, ורשום לכם ממש מסודר לפי ה-ABC. מתי המוצרים צריכים לחזור? אני יודע שהרבה שואלים, הדיבלו רע במשחה, מוגבל כרגע לאחד, מתי אני אוכל לקנות יותר? אז הנה כתוב, נכון לעכשיו, בסוף ינואר, ההגבלה תרד. זאת אומרת, עד סוף ינואר זה מוגבל אחד ללקוח. בואו נראה. End November. אני מחפש על משהו שהוא יותר בטווח זמן המיידי. PVSys Junior. הרבה שואלים, והוא בסוף ינואר חוזר. אז פה גם כל המידע מעודכן לכם. זה לדוגמה end of אוקטובר, זאת אומרת בסוף החודש, ה-Hand Spa Lotion צריך לחזור. אז כל המוצרים פה גם מעודכנים לכם. אני יודע שלפני כמה חודשים הרשימה הייתה הרבה יותר גדולה, והיא כן הצטמצמה והרבה מוצרים חזרו למלאי, אז זה כבר בשורות טובות. אנחנו לא מושלמים, אבל אנחנו כן פועלים כדי להחזיר את המוצרים כמה שיותר מהר. אוקיי? עכשיו בואו אני אחזור שוב לכאן. גלוון. זהו לפי דעתי למעשה. שאר הדברים זה יותר אינפורמטיבי. אני חושב שזה די המרכז של המוצרים וההסברים שיש לנו כרגע באתר. אני אשמח אם יש לכם שאלות לגבי מה שדיברתי עד כה, או בכלל שאלות באופן כללי, או דברים שמטרידים אתכם ואתם חושבים שאפשר לשפר. כן, שלום, יש לי שאלה. כן. שם טטיאנה. נעים תגיד, מאוד. יש הבדל בין המחירים שאנחנו קונים למשל ביורו, או של הנקודות, בנקודות. אני יודעת שכשאני קונה בנקודות, זאת אומרת שמחיר יותר גבוה, כמו שלמשל ביורו. זה נכון? אם אני אבין אותך נכון, לדוגמה, המוצר עולה 10 יורו, אוקיי? אז הוא עולה יותר מ10 נקודות. כן. כן, המחיר הוא יותר גבוה, אבל הוא לרוב הוא די דומה. אני אגיד לך, זה נובע מכמה דברים.
בארצות הברית לרוב, משם זה התחיל דוטרה, המחיר, ה-PV, ה-CV והנקודות לרוב הוא אותו דבר, אותו מספר, אם זה עולה 10 יורו, זה 10 PV, 10 CV ו10 נקודות, לרוב, רוב המקרים. באירופה או ביתר המדינות, בגלל ההבדל של שער חליפין, שזה התחיל מאירופה, משער חליפין של יורו, מדולר ליורו, אז זה שיבש. ברוב המקרים, אני יכול לחזור ולשתף שוב את המסך, ופחות או יותר נוכל להסתכל גם ביחד. שנייה. גלו עוד תפסים. ונפתח אחד. ואני אגדיל זום. אני לא יודע אם אתם רואים. רואים. אתם רואים את המסך? ומחירון שימוש בנקודות. אז הנה. ארבוביטה עולה 28.5 יורו, ונקודות 24. אחר כך אני נזכור זה 31 ו-39, ואת רואה זה יותר, 31 ו-39, זה טיפה יותר. זה לא בדיוק מקביל. יש מוצרים שהם פחות, יש מוצרים שהם יותר, יש מוצרים שהם די אותו דבר. אני רוצה לראות את ה-128, הבלוטנסי נחשב. רואה? אם אני לא טועה? בלוטנסי זה 120... כן, בלוטנסי את רואה עולה 124 יורו, אבל השימוש בנקודות שהוא עולה 95, זאת אומרת הוא הרבה הרבה יותר נמוך. זאת אומרת, זה תלוי במוצרים, כן? כל מקרה הוא לגופו. כאילו, יש מוצרים שהם יותר, יש מוצרים שהם פחות. ממוצע, אני חושב שזה באמת אחד לאחד. אבל כמו שאמרת לכם בהתחלה, בואו נפתח רגע שנייה מחירון OTG בנקודות. בואו נראה, ארבוביטה ובזיליקום. בואו נשמיע אותם. אז הוא עולה 24.5 ו-31, 24 זה יותר זול, ו-31, ותראי, בישראל זה עולה לך 21, 10 נקודות פחות, שזה מאוד משמעותי, 10 נקודות. נקודה בערך זה כפול 3.5 בדולר. אז זה בערך 35 שקלים יותר זול לקנות את המוצר בנקודות. הוא הולך לברגמות 32, ובאירופה 39, 7 נקודות יותר, באירופה. אז כמו שאמרתי, צריך באמת לבדוק אחד-אחד, אני לא זוכר אם יש בלוטנסי אין בישראל, אבל בואו נלך סתם על מוצרים יותר פופולריים, על קופאיבה. קופאיבה עולה 41 נקודות בישראל, ואירופה. באירופה תרואה הוא טיפה יותר נמוך, הוא עולה 39. מה שאני אומר זה באמת צריך להדפיס את זה, ולהסתכל אחד-אחד ולהחליט, אוקיי, אני רוצה להשתמש בנקודות, אז אולי יותר משתלם לי לקנות את המוצרים האלה בישראל. החישובים והמתמטיקה היא בשבילכם איפה יותר כדאי ואיפה יותר משתלם. ובסופו של דבר זו החלטה שלכם. לפעמים אני רוצה לעשות את ההזמנה באירופה, כי אני צריכה גם תוספי תזונה, אז לא משתלם לי להוציא גם מפה וגם מפה. ההמלצה שלי באופן כללי על, אני סטופ שיתוף, ההמלצה שלי באופן כללי לגבי שימוש בנקודות, לא להשתמש פחות מ-50 בהזמנה. הדעה האישית שלי. איך לעשות את זה, זה הבחירה שלכם, ואני אסביר גם למה. כמו שאמרת, לרוב המחיר הוא בערך שווה ערך למה שאת קונה בכסף, לעומת הנקודות שאת משלמת עליו, פלוס מינוס, פחות או יותר. עמלת שימוש נקודות באירופה היא 2 יורו, לא משנה כמה נקודות תשתמשו, נקודה אחת או 3,000 נקודות. בישראל היא 11 שקלים. זה כמעט אותו דבר, זה 2.5 יורו אם אני לא טועה. או טיפה יותר או טיפה פחות. ברגע שאת משלמת עמלה של 2 יורו, נכון, זה לא הרבה כסף, אבל תחשבי שכל חודש את קונה בנקודות ב-20 נקודות, בעוד חודש בעוד 20 וב-30, וכל חודש משלמת עוד 2 יורו ועוד 2 יורו, 11 שקלים. עדיף לעשות כל חודשיים 3 את ההזמנה,
ולצבור, אוקיי, נשתמש כבר ב-50, 60 נקודות, ולשלם פחות העמלה. אני חושב, אם אני הייתי, זה מחשבה שלי בתור לקוח. כמה שפחות להוציא וכמה שפחות להשתמש בכסף האישי שלי, ובאמת ליהנות מההטבה שנותנים לך. שאלה. כן. לא הבנתי שאתה ממליץ שאם אנחנו רוצים לקנות משהו ב-LRP, כדאי לעשות שזה יהיה 50 פלוס LRP. לא, זה לא מה שאמרתי. טניה דיברה לגבי שימוש בנקודות. אז ההמלצה האישית שלי, שאם משתמשים בנקודות, לרכוש מוצרים בנקודות במינימום 50, ההדעה האישית שלי. זה ברור, שמקבלים LRP. הבנתי, חשבתי... לא, אני לא מדבר על ה-PV של ההזמנה, אני מדבר על הסעיף השני. קנית עכשיו ב-200 PV, כן. וקנית בעוד 20 נקודות. ההזמנה תהיה 200 PV, פלוס שילמת 20 נקודות, על הנקודות לא מקבלים PV. אני אומר שפרט ל-PV שאתם קונות, כמה שאתם רוצות להגיע ל-100, 125, 150, 200, זה כבר החלטה אישית שלכם. מן הסתם, בתור עסקיות זה לפחות 100. אבל מעבר לסכום שאתם קונות, והקנייה אקסטרה שאתם רוצות לרכוש בנקודות, הסכום של הנקודות שאתם קונות, אני חושב לא פחות מ-50, כדי להשתמש בכמה שפחות עמלה. לצבור כמה שיותר. אני אתן דוגמה. קנית עכשיו לימון, לבנדר, תפוז, LLV, הגעת ל-150 PV. אוקיי? כן. מעולה. בסל שלך נצברו לך עד עכשיו נקודות שקיבלת, 150. אני אקח אולי צעד אחורה, אולי כי יש הרבה מתבלבלים בין PV לנקודות. PV זה הערך של המוצרים בתוך ההזמנה, ונקודות, כשאני אומר נקודות, אני מתכוון לכמה נקודות מקבלים בעמלה חודש אחרי, באחוז מתוך ההזמנה. אוקיי? אז נדייק פה קודם. הנקודות שאת מקבלת כדי לרכוש מוצרים בחינם, בכל פעם שאת משתמשת, את משלמת עמלת שימוש בנקודות, בין אם זה באירופה 2 יורו, בין אם זה בישראל 11 שקלים. אוקיי? זאת אומרת, אם אני היום, למשל, אני היום דווקא הזמנתי 39 נקודות LRP, הזמנתי איזה מוצר. זאת אומרת, אני שילמתי כמה אני שילמתי על זה? 11 שקלים? אם זה היה בישראל, בישראל, היום. אז שילמת 11 שקלים עמלה. זה אמור להופיע לך גם בחשבונית. בחשבונית זה למטה כתוב כאילו? כן. אז אם אני הייתי יכולה, אם הייתי לוקחת מוצר ב-50 LRP, גם הייתי משלמת 11 או מה? זה אני לא הבנתי, לא תפסתי. אני כנראה את מתבלבלת בהגדרה של ה-LRP. יש נקודות. LRP זה תוכנית. אוקיי? השבלונה נקראת LRP. הנקודות שהם מקבלים זה נקודות. יכולה להגיד אולי נקודות LRP, אם זאת תהיה הכוונה שלך. אם הבנתי אותך נכון. Алла, немножко путаешься между тем, что ты зарабатываешь, и между тем, которое нужно взять 50 PV, чтобы получить это никудот, и использованием никудот. Это я знаю, что мы должны минимум на 50 PV, чтобы получить LRP никудот от суммы. А вот это 11 שקלים, אנחנו משלמים על כל מוצר, לא על כל מוצר, פר הזמנה. הבנתי, זהו. הזמנה לא משנה מה אני, יש שם כסף שלי וגם LRP, אני משלמת על הזמנה 11. בדיוק, לא משנה כמה נקודות תשתמשי, בגלל זה אני אומר, שווה להשתמש בכמה שיותר, כדי לא לשלם כל הזמנה, עוד פעם 11, עוד פעם 11, עוד פעם 2 יורו, לצמצם אולי כל חודשיים, כל 3 להשתמש בנקודות, זה מה שאני חושב. הבנתי, עכשיו הבנתי, תודה. מעולה. כן. רן, סליחה, יש לי עוד שאלה. בוודאי. תגיד בבקשה, סליחה, אולי אני יכולה... זה יותר נוח לך לראות אותי? מה שנוח לך, לי זה אותו דבר. טטיאנה מנוחין, כן. אוקיי, תגיד בבקשה, פעם אחת נציג אחד אמר לי שיותר טוב לקנות עבור
נקודות לא סטים, רק שמנים בדידים, כן? לרוב הוא בנפרד. צודק, לרוב הוא צודק. באופן כללי כן. אוקיי. צריך, אבל אני אגיד לך, כמו שאמרתי גם מקודם, כן. את המתמטיקה ואת הבדיקה, כמו שהראיתי לכם, יש לכם באתר. את יכולה להסתכל ולראות איפה יותר משתלם לי. איזה מוצר, אולי אותו מוצר שאני קונה אותו ב-30 יורו, אני אדבר כרגע ביורו, הוא עולה לי לקנות אותו 35 נקודות. וה-PV שלו הוא גם 35 PV. אבל מוצר אחר, שהוא עולה 30 יורו, או 32 יורו, הנקודות, שווה לי לקנות אותו, הוא עולה אפילו 25 נקודות לקנות אותו. וה-PV יותר גבוה, אז צריך להסתכל על כמה מדדים, כמה כסף, כמה PV, ואם את רוצה לקנות בנקודות, מתוך הנקודות, איזה מוצר יותר משתלם לי. אוקיי, זה תודה רבה. משתנה מוצר, אבל באופן כללי, לרוב ערכות פחות משתלם לקנות בנקודות. אם זה ייתן בכלל את האופציה. לא תמיד זה ייתן על ערכות לקנות בנקודות. אוקיי, תודה. בבקשה. יש עוד שאלות? כי ערן עובד... לפי דעתך, בנקודות מה כדאי לקחת? מה כדאי לקנות בנקודות לפי דעתך? איזה מוצרים? אני אגיד לך את התשובה שלי, כמו שאמרתי גם מקודם. זה לבדוק ספציפי כל מוצר ומוצר, בין אם את עושה את ההזמנה מאירופה, בתוך ההזמנה לראות מה יותר משתלם, או אם את עושה, להשוות אם את עושה את זה בישראל. זה החלטה שלכם. סליחה, אם אתה יכול עוד פעם לחזור טיפונת, איפה אנחנו רואים את כל המחירונים האלה? הנה, אני אשתף שוב את המסך. כבר. נסגור ואני אתחיל מההתחלה. Я когда-то ставила ссылки в чат. Там ссылка 1, 2, 4. יש את האתר של דוטרה, com.il. רוצה שאני אשלח אותו בצ'אט עכשיו. איך אני נכנס כרגע לצ'אט? בתוך הזום. צ'אט. הנה. זה for everyone. הנה. אז זה העמוד של דוטרה. כן, אנחנו מגיעים לפה. אם את הולכת לגלו עוד, מתחת לכלים ותפסים. ברגע שאני הולך לתפסים, אז יש לנו מחירון שימוש בנקודות NFR, שזה של אירופה, ויש מחירון שימוש בנקודות OTG. אוקיי? אני הייתי ממליץ 4 מחירונים, מחירי עמלות, שכמה המחיר עולה וכמה ה-PV, את המחירון של נקודות, והמקביל שלו של אירופה, כמה המחיר עולה, וה-PV ו-CV, וכמה עמלות. אז זה ממש הכל ופתוח לכם, וכמו שאמרתי, מדי פעם תמחקו את מה שיש לכם ותשמרו את החדש. כי מדי פעם יכולים להיות פה עדכונים. אבל באופן כללי, אם אתם עושים הזמנה, לראות איפה יותר משתלם, אני הייתי תמיד הולך לפה ובודק פה. סתם דוגמה כמו שאמרתי, סרניטי, טיפה חושב, אז זה עולה לנו 138.5 לעומת 35.5 PV, אתם רואים באמת ה-PV הוא 10, וכדי לפעמים להגיע ל-125 או להגיע ל-100 או ל-200 זה הבדל. אבל במחיר הכספי, אם אני עושה, בוא נגיד זה כמעט 40 כפול 4, זה מעל 160. בוא נגיד הערכה גסה, אולי זה 170 אם אני לא טועה. בוא נעשה 39.25 כפול 4.2, אז זה 165 שקלים. לעומת 140, בוא נגיד זה 27 שקלים יותר. שזה כסף. זה עוד 20 שקלים, עוד 30 שקלים, וצריך לראות איפה יותר ישתלם.
אוקיי. אוקיי, רן, אני יודעת, את עובדת עד 7, יש לנו 4 דקות. כן, אז בואו נראה, אולי עוד יש מישהי עוד שאלה, ואם כמובן אם יהיו עוד נושאים או בקשות, אין לי בעיה, נעשה עוד מפגש בנושא אחר. כן, כן. רן, שנייה אחת, אתה יכול לבדוק מה שאני זוכרת באתר באירופה, אי אפשר היה להזמין את הביראז'. אי אפשר יכול להיות שהוא היה כרגע לא במלאי. בוא לקחת נבדוק. ביראז' להכניס ביראז' לסל. בוא שם נבדוק. היה איזה בעיה, ואני הייתי צריכה להתקשר, אני אז בדרך חכה. כלל עשה באתר. זה יכול לקרות. בוא נבדוק קודם כל. אני זה כרגע היה מזמן, אולי כן, אני בדקת. כרגע רוצה לראות את המלאים, ואני נכנס לראות אם זה חסר במלאי או לא במלאי. ומה של ויראז' את אומרת שחסר? לא, לא, הוא לא חסר. הוא היה כאילו מופיע בחנות. לא היה כתוב שהוא חסר. אבל שם לא היה את הכפתור. אין כפתור שאפשר להכניס לסל. ואני התקשרתי לשירות לקוחות, אמרו לי, כן, כן, אנחנו וסידרו את זה או שלא סידרו את זה? סידרו את זה או שעוד לא? לא יודעת אז אם בואו עשו את נבדוק. זה או אז לא. אם כן, אני אעביר את זה עכשיו ל-IT שיסדרו. בואו נבדוק. אני כן, יודעת שאתה כזה קסום יכול לעשות את כן, זה. אנחנו נעשה את זה טיק טק. בואו נראה אירופה. פרסונל קר, ויראז'. ויראז', כן. מה של ויראז'? לא, זה כאילו סט כזה, כל הוויראז' למשל. אתה רואה שאין כפתור שאפשר להוסיף. אני חושב שהוא אולי לא במלאי. תני לי לבדוק. אבל לא בתור כתוב. סט. כן, אני יודע, אז בוא נראה. לא, לא, אני התקשרתי לשירות לקוחות ואמרו לי, כן, את יכולה להזמין דרכי. אז תני לי לבדוק. בוא נראה במערכות שלי השניות. לא יכול להיות שכל הוויראז' חסר. בוא נראה. לא, צריך להיות במלאי. מעולה, אז בוא נעביר, ואני מאמין שעוד היום אפילו לא, יעדכן. אמרו לי שהוא כן יש, אבל... אין בעיה. תני לי רגע, אני אעדכן. ממש רציתי להסביר. כמה שניות ברשותכן. ובינתיים אני אשאול לך משהו, אם אני עשיתי הזמנה למשל באירופה, ואחר כך אני גם עשיתי הזמנה בישראל משהו, על PV הם מצטברים? לא זוכרת את העניין. רגע, שנייה, אני איתך. מה השאלה? סליחה? למשל, אם אני עשיתי הזמנה באירופה ובעוד שבוע, באותו חודש עשיתי הזמנה בישראל, ה-PV הם מצטברים, לא? בשביל מה? בשביל לא, אופן סתם. כללי? אז אני אסביר למה אני מתכוון. אם את רוצה, לדוגמה, עשית 100 באירופה ו100 בישראל, אז ה-PV הכללי שלך בסוף החודש, שלך האישי בשביל כוח 3, כן, זה יהיה 200. אז זה יהיה 200. כן, אבל שלקבל המתנה לא יהיה. בדיוק, ודבר שני, אני אתן לך עוד דוגמה. לדוגמה, עשית עכשיו הזמנה באירופה, או בישראל 70, אוקיי? ועשית הזמנה, כי את רוצה להגיע ל-100, עשית עוד 30 בישראל, או הפוך. הסך הכל הכולל שלך, ה-PV, בשביל כוח 3 ובשביל זה, הוא יהיה באמת 100. אבל, בשביל צבירת הנקודות, אני לא מדבר הרגע על המתנות ולהגיע לכאלה. כדי לקבל נקודות מההזמנה, את צריכה לעשות מינימום הזמנה של 50 PV. זה ברור, כן. אז אם אנחנו עושים את ה-30, את ההשלמה, אז לא תקבלי את הנקודות. אבל המצטבר של ה-PV הוא יצטבר לך. בסדר, תודה. אוקיי, זה טוב נראה. רגע, אני בדיוק על הוויראז'. כן, אני בדיוק עם הוויראז', אז... שיתקנו את זה עוד היום.
אוקיי, עוד משהו? לא, פשוט רציתי להוסיף בינתיים שאתה עובד בבירש. אני יכול להגיד לכם עוד משהו, חלקכם אולי זה חשוב לכם, חלקכם לא. מהיום גם אפשר את הערכה של המטה פאוור כערכה גדולה לקנות של כל המוצרים, זה עדיין עוד לא יתעדכן באתר, אני הייתי צריך לעבוד על זה לפני הישיבה, אבל עדיין עוד לא הספקתי, אז אחרי זה אני אדאג שגם זה יתעדכן באתר. בסדר. ואמרו שאפשר עכשיו להזמין לחשבון אחת או שתי חבילות. אם את מזמינה את המטה פאוור במוצרים בודדים, זאת אומרת, רק את השמן, רק את האסיסט, רק את הקולגן, אז את יכולה להזמין בלי הגבלה. והערכה הכוללת של כל המוצרים היא תהיה עדיין הגבלה של אחד ללקוח, כערכה. טוב, רן, תודה. רן, המון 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 תודות. אם אין שאלות חרידות, אנחנו... יש עוד שאלות? תודה רבה, באמת. בבקשה. תודה רבה, רן, תודה. תודה רבה. בשמחה, ושיהיה לכם ימים שקטים, ופחות להסתכל בחדשות, ופחות באינטרנט, וקצת להתנתק, זה עושה רק טוב לנפש. תודה, להתראות. ושלום לכולם באריאל, בראשון ובבת ים, וביתר המקומות בארץ. המון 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 תודה. בירושלים, סליחה, לודמילה, לא שכחתי. נתניה, בוודאי. רן, אם יהיה לנו שאלות, משהו כזה, אפשר לעשות עוד... בכיף, בוודאי, עוד שבוע, עוד שבועיים, עוד שבועיים לא, עוד שבועיים אני בחופש, אבל אחרי זה אין שום בעיה, מתי שתרצו, אתם תרצו לעשות נושא רק על פלייסמנט, נושא רק על עמלות, על כוח 3, על יוני... זה טוב מאוד. בכלליות, לא יותר מדי להיכנס כל אחת לחשבון שלה באופן כללי. כן. בסדר? המון המון המון. בבקשה, להתראות, ביי ביי. תודה, להתראות. ביי.